אמנון, <עד, עד כמה זה תלוי עכשיו עניין הממשלה באיש אחד, בנתניהו? קוד, קודם כל, הערה לעניין המשק והחורבן הכלכלי. אתה יודע, להבדיל, להבדיל, להבדיל. כשהיו תוקפים בעזה, היו אומרים, כשהם יצאו מהמחפורות, הם יהיו נדמים. נדמה לי שכאשר אנשים יצאו מהסגר, ויראו את ההריסות הכלכליות, ואת החורבן, ומיליון ורבע מובטלים, ומאות אלפי משפחות שממעמד בינוני ירדו אל תחת סף העוני, יהיה פה הלם. עכשיו לשאלתך. קודם כל אני אתחיל בעניין, אני אתחיל בפרוצדורה ואני אעבור למהות. למה אמרתי בראשית שהמסע ומתן נקרא במעלה המדרגות העולות בבלפור? איך זה עובד? יושבים למטה גנץ, אשכנזי, עורכי הדין ליכט, טורבוביץ', מול נתניהו, יריב לוין ועורך הדין אטרקצ'י. גם אמיר אוחנה הצטרף לאחרונה. ואמ... תכף אני אגיד לך למה הוא הצטרף, אולי כבדיחה. עכשיו, אטרקצ'י ויריב לוין יש להם התכווצות שרירים, הם כל הזמן עולים למעלה לקומה השנייה, כי שם מתקבלות ההחלטות. אתה יודע מי יושב בקומה השנייה? שרה ויאיר. עכשיו, אני אומר את זה כבדיחה, הבדיחה אומרת כך, שיריב לוין מייצג את נתניהו, עורדין אטרקצ'י את שרה, ועכשיו הביאו את אמיר אוחנה שייצג גם את יאיר. עד כאן פרוצדורה. עכשיו אני אגיד לך...